סופר דייבוס! אני יערוק! סופר כישלון! מה, אתם עושים פה סופר דיג'י וסופר דייבוס? באנו להרביץ לך! יש לי רעיון יותר טוב! אם אנחנו נהיה לנו כוח אינסופי! ויקרנו שלושת הטיפשים! תקראו לנו שלושת הטיפשים! אנחנו עושים שם את הססית. אנחנו יאיר! לא! בוא ניכנס פנימה! אל תיכנס ראשון כי אני המנהיג. כנס, יאיר, כנס. כנס. אקשן. אבל אתם זוטמים, יש קולות. זה לא מה עשית לא עדיף. נראה לכם שהצטרפתי לכם? כן! טעיתם!